אתה כל הזמן נמצא בתנועה. תנועה שמביאה אותך למקומות מדהימים. כל לילה ישן במקום אחר. והתנועה הזאת מייצרת מפגשים מרתקים. מפגשים עם נופים. מפגשים עם אנשים אחרים. מקומיים, מטיילים. חלקם יותר מוזרים קצת לפעמים. מפגשים עם המשפחה שלך. וגם מפגשים עם עצמך. אז איך נולדה ההחלטה לצאת לדבר הזה? זה היה חלום של שנים כאילו. לא קרה. כן, זה... אני חושבת שכשידענו שתובל הולך להשתחרר, אז קצת חששנו מהיום שאחרי, ואיך ייראה פה הבית כשפתאום חוזר מישהו מהמון שנים של היעדרות. שלא יפר את האיזונים. וזה היה נראה לנו כמו הפתרון המושלם, לקחת את כל החבילה הזאת ולנסות לבנות אותה במקום אחר, ולא כאן באזור המוכר, שהוא לא שייך אליו, לא היה שייך אליו. אז ככה זה נולד, אבל גם נראה לי שהתבוננות במשפחות אחרות שעשו את זה, שתמיד קינינו בהם ששמענו אותם מספרים סיפורים על כל לילה הולכים לישון במקום אחר, ובבוקר לא תמיד זוכרים איפה הלכנו לישון. פותחים ככה את התריס ומסתכלים החוצה, פה יש אגם, פה יש חוף, פה יש הר, כל פעם מקום אחר. הכי דרום של ארגנטינה, ארץ האש, המקום הכי דרומי שאפשר להגיע עם רכב, וללא ספק אחד המקומות הכי יפים שהיינו בהם בטיול. אחד המקומות הכי מדהימים שעצרנו לשינה על החוף. תראו איזה מדהים כאן, הערים מאחורה, אין פה אף אחד. המשאית הזאת לקח לנו הרבה מאוד זמן למצוא משהו שמתאים, 6 אנשים, גם לנסיעה, גם לשינה. רצינו משהו אוטונומיה, אוטונומי עם יכולת 4x4. בסופו של דבר אני חושב שזה השתלם, זה אפשר לנו להגיע למקומות שעם מוטורום רגיל אני חושב שלא היינו מצליחים להגיע. לרדת לחופי ים, אגמים. כל מה שצריך בעצם היה לנו שם, מטבח, מקלחת, שירותים, הרבה ארונות ותאי אחסון, בגאז' ענק בחוץ, פינת אוכל שהיא הופכת למיטה של מיכל ושלי. וזה היה נחמד שישנת בחדר אתה ועוד 2 אחים שלך ביחד? כן. חדר בגודל של מיטה? לא, יותר קטן. יותר קטן ממיטה? והיה לך מקום לדברים שלך? מה היה לך על המיטה? זה הופך להיות הבית במשך כמעט 1.5 שנה. אתה חי שם, אוכל, ישן, לומד, משחק, נוסע, שבתות של גשם, או סתם ימים שנשארים באותו מקום ולא זזים. זה ממש בית. זה לא מה שהיה משנה, זה פשוט לא כל כך משנה לאן אתה מטייל. אז כל הרעיון היה לקחת אותם ולהדביק אותם אחד לשני חזק, לגרום להם להתמודד עם משהו ביחד, כמו מין צוות שעובד על פרויקט נורא חשוב וקשה. ומה התפאורה שתרוץ בחלון פחות עניינה אותנו. בהתחלה חשבנו לעשות 3 יבשות, צפון אמריקה, דרום אמריקה ואוסטרליה. ומהר מאוד שנכנסנו לתכנון, אז אתה מגלה שאומנם 1.5 שנה זה נשמע מלא זמן, אבל בתכלס, אתה מנסה לסדר את זה על המפה, אז זה לא נכנס ב1.5 שנה. אז החלטנו להוריד קצת.
וואו, זה שעות על שעות של נהיגה, של 6-8 שעות באוטו. קוראים הרבה, משחקים, לומדים, אני ישנים, מכיר כל מיני להקות שאני אוהב. שומעים מוזיקה. פרל ג'ם, דמיין את הדרקונים, קינג, כל מיני. קווין. זאת הסדרה, אז שמח. מלא סרטים תוך כדי נהיגה, יושבים מאחורה, מורדים את התריסים ופשוט רואים עוד סרט ועוד סרט. כן, גם לימודים. פשוט למדו לנצל את הזמן. להתייחס לנסיעות כאילו זה בית. לא קיירס, טיינס. יאיה, ספר קצת איך היינו לומדים בטיול. והיו מלמדים אותנו שעה ביום רק. שעה ביום? ו-EBC. מכופפים לפי זווית של הזווית. בסדר? היינו לומדים בבתי קפה, בספריות, כל פעם היינו מוצאים מקום אחר. גם בחוץ. בחוץ, בפנים. מה היית לומד? הייתי לומד עברית ומתמטיקה וגיאומטריה, ויואב ותמר היו לומדים אנגלית ומתמטיקה. גם צילום וציור. ציינו. איך אומרים ביצים בספרדית? כמה שמתם? איך אומרים 2 בספרדית? מה זה? זה כל מיני מוזיאונים, מוזיאון המדע, מוזיאון האמנות, מוזיאון טבע, מוזיאון החלל, מוזיאון המדע. מגניב. בפעם הבאה שתהיה לך הזדמנות, תזיז את החייל שלך, ככה שהוא יכול ללכת אליה, אתה יודע, אתה עכשיו טובים? עכשיו. למדנו גם היסטוריה ופוליטיקה, ביולוגיה, גיאוגרפיה. למדנו על איך אנשים חיים, אילוף כלבים, ראינו אנשים עם מקצועות מיוחדים יותר. לא מפחיד? מפחיד? מפחיד גם לפני וגם תוך כדי וגם בכל שלב. לפני שמוציאים אותו מהנמל זה מאוד מפחיד. לפני שנכנסים ועוברים איתו גבול ולא יודעים, מפחיד. מחפשים מקום לישון, לא יודעים איפה ישנים בלילה. כשכבר מוצאים מקום לישון, לפעמים זה קצת מפחיד. כאילו יש כל הזמן. שאף אחד לא יהיה חולה. היו גם עניינים טכניים, מטבע הדברים, זה אוטו לא חדש. למדתי הרבה מכונאות תוך כדי, חלק מרצון, חלק כורח. החלפות שמן, עניינים של חשמל, החלפת תרמוסטט. הלך פאקום ראש בקנדה, זה היה סיפור רציני. ימי מוסכים היה הכי קשה, הסיוט לגמרי היה בעצבני וחם, ותמיד זה מקום כזה מגעיל ומסריח, ותמיד אתה בטוח שעובדים עליך, ואולי מתקנים, אולי לא מתקנים, אבל כאילו, סיוט. התיקון הכי משמעותי קרה ממש תקלה משמעותית, 10 ימים לפני שהיינו צריכים להעביר את האוטו למי שכבר קנה אותו. תקלה רצינית במנוע שחייבה בעצם להוציא את המנוע, לפרק אותו. המזל הגדול שהמלאך אדם עזר לנו עם העניין הזה, ובעצם אתה מבין שמכל התקלות זה מה שמייצר לך את המפגשים הכי מעניינים עם האנשים. בטיול פגשנו המון אנשים.
נראה לי שכל האנשים שפגשנו כמעט היו רק נחמדים. בדרך כלל האנשים האלה שפגשנו בטיול לא הצלחנו להסתדר איתם כל כך, כי הם לא ידעו עברית ואנחנו לא ידענו את השפה שהם דיברו, אבל בסוף הסתדרנו איתם. מכל מי שפגשנו למדתי משהו. את כל מי שפגשנו בטיול הזה אני לא אשכח בחיים. כולם שואלים אותי איך אפשר לשלוט ככה במקום כל כך קטן, אבל זה הקטע, שבגלל שזה כל כך קטן, אז אתה כל הזמן בחוץ, משחק בכדור, משחק בנהר, מטפס על עץ, הולך לטיול על הר, עושה בקייק, פשוט כל הזמן בחוץ. אני נורא מתגעגעת לזה שהיינו כל הזמן האחים ביחד. כי עכשיו הוא הולך לחוג והוא הולך לחבר, ואנחנו בקושי ביחד, אז זה משהו שלא היה קורה בטיול. הטיול הזה פשוט גרם לי לאהוב טיולים ולרצות לטייל כל הזמן. ראינו גם איזה חיה שהפחידה אותך? לא. לא פחדת מכלום? נגיד דובים ראינו? כן. אבל יש כאן דוב. אני לא מאמין. אנחנו רואים מלא דובים בטיול. את לא חושבת, אמא? תראי אותו. תראי. סוסי פרא. איפה ראינו סוסי פרא? הוא היה פה. בדרום אמריקה איזה חיות ראינו? אמריקה ראינו, נגיד לוויתן אורקה, פינגווינים בהתחלת הטיול שמתי ללכת אפילו מטר, אבל בסוף הטיול אני הלכתי יום אחד 19 קילומטר וזה היה לי ממש טוב. איפה זה, אתה זוכר? זה בטורס דל פניה בדל פיינר, אחד הטיולים הקשים. 19 קילומטר הלכנו באותו יום. זה בפארק באלסקה עם דנאלי, נהר הכי גבוה בצפון אמריקה, ועוד פעם הלכנו. זה באקוודור. ועשינו גם סקי. זה? זהו מגה מעל מפל כזה. ולמדתי לגלוש. You're right, sit back, come back to me. רצתי בדיונות ענקים. מה זה, אתה ראשון? כן.
בסוף שגרה זה שגרה, זה עוד יום ועוד יום, וגם אם בחוץ הנוף משתנה, בפנים צריך לבשל ארוחת בוקר, צריך לסדר, להפוך את המיטה לשולחן, צריך לנהוג, צריך לרוקן את הקסטה. והיום מורכב מהמון המון פרטים קטנים שאתה פשוט לומד לעשות אותם במרחב צפוף. אז אם זה אומר לבשל כשבא מטר על מטר שאפשר לעמוד בו, גם יש שני ילדים שבדיוק עושים שיעור ספורט, אז זה קשה וזה עולה לעצבים לפעמים מאוד מאוד, אבל אתה לומד לעשות את זה, כי זה פשוט החיים שלך. אתם שמחים שעשיתם את זה? ברור. כן, ברור. 4 חודשים אחרי אנחנו רואים גם מחירים של הדבר הזה. אבל נראה לי אפשר להחליף את זה בשום דבר. יכול להיות שפשוט היינו צריכים לא לחזור. אנחנו שמחים שעשינו את זה, ואולי זה היה צריך להיות יותר ארוך. ומה עכשיו? מתחילים לתכנן את החלום הבא. שקט, עכשיו אנחנו מדברים על הכי קשה, תראו בארשת קשה.